תנור הסקה מבית מתתיהו תשתיות גז, הפעם בירושלים, תנור הסקה 28 של וולקנו, שנתיים באחריות מלאה, להזמנות, מתתיהו תשתיות גז, 0546-518-830. עוד התקנת מחמם מים מבית מתתיהו תשתיות גז, הפעם בבית שמש, מחמם מים ספידר עם ערובה, שנתיים באחריות מלאה, להזמנות, מתתיהו תשתיות גז, 0546-518-830. עוד התקנת תנור הסקה מבית מתתיהו תשתיות גז, תנור הסקה משולב עם מים, וולקנו, שנתיים אחריות מלאה מבית חימומית, להזמנות, מתתיהו תשתיות גז, 0546-518-830. עוד התקנת מחמם מים מבית מתתיהו תשתיות גז, הפעם ספידר, שנתיים אחריות מלאה מבית חימומית. המחמם מותקן במודיעין, כולל קו מים וקו גז. להזמנות, מתתיהו תשתיות גז, 0546-518-830.